כניסה של הבנק בארצות הברית לבנק לאומי בלבד כמיליארד דולר. וואו. כמיליארד דולר נכנסו ביום חמישי לישראל. הערכה שבבנק הפועלים אותו סכום, אולי גם יותר גדול. תכף אני אברר גם לגבי בנק הפועלים. בנק לאומי כמיליארד דולר נכנסו. כל אלה עם זנב בין הרגליים רצו בחזרה לישראל. הכסף בורח מישראל. תסתכלו מה קורה לכם. יש יותר קרמה מזה. יש יותר הקדוש ברוך הוא מזה. יש יותר תיקון עולם מזה. Thank you.